מה קורה אנשים? בעוד מספר דקות אנחנו נדע מי זכה בהגרלה מספר 10 שעשיתי ביחד עם הגירבסט ויקבל פרס כזה מגניב רחפן מדגם טרנטולה 1505 בלה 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 בלה. יש לנו היום שתי זוכים, אנחנו נדע מי שתי אנשים שזכו בהגרלה. היום אני אעשה את ההגרלה בצורה קצת שונה. אני קודם כל אברר מי הזוכה, ואז את כל הבדיקות, אם הוא עשה את הלייקים, אם הוא עשה את השיתופים, אני כבר אעשה מול אותו בן אדם. אני אפנה אליו בפייסבוק ואבקש את כל התשובות, ואל תדאגו חברים, אני יודע מה צריך לבקש, אני אבדוק את התאריך, שהתאריך הוא נכון, ושהוא לא עשה את זה כשפניתי אליו, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בצורה אורגנית, כי אני עושה את ההגרלה בעזרת האתר random.org. אין מישהו שיודע איך לעבוד על האתר הזה, גם אני לא יודע. וזאת הרשימה של המשתתפים שלנו, ואני אומר כבר מראש שכל החבר'ה האלה שלא שמו פה לינק לפייסבוק, רשמו פה את השם, או שרשמו מצטער אין לפייסבוק, אז אני גם כן מצטער, אנשים האלה לא יכנסו להגרלה. הייתי מאוד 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 ברור לגבי התנאים. וזהו חברים, בואו נפסיק לבלבל את המוח ונתחיל לגלות מי זכה בהגרלה. יש לנו סך הכל כמה? יש לנו סך הכל 319 משתתפים, אז מ-1 עד 319. לחיצה הראשונה זוכה מספר 1 וזוכה מספר 248. עבדאללה ג'נדר נרשם, בואו נראה שאתה שמת את הלינק הנכון לפייסבוק, כי זה גם כן מאוד חשוב. מה אתה שמת? כן, אתה שמת לינק גם לעצמך וגם לזה שעשית את השיתוף. עוד מעט, מה זה עוד מעט? עכשיו אני אעצור את הסרטון, אני אצור אותך קשר, נראה שהכל בסדר, ואם כן אז אתה תזכה ותקבל את הפרס והכל יהיה בסדר. אבל לפני שאני אפנה לך, אני צריך לדעת מי הזוכה השני. אז הזוכה השני הוא מספר 244. אוקיי, אתם קרובים. איזה מספר אתה היית? 248 וזה 244. חבר'ה, אין לי שום שליטה על המספרים האלה שיוצאים. כן, יצאו כרוב, אבל באמת שאין לי שום שליטה. נועם אוחנה גם כן שם את הלינק לפייסבוק שלו. בואו ניכנס לנועם אוחנה. אני מקווה שאני מבטא את כל השמות נכון. אם לא, אז אני מצטער. אני רואה את השיתוף. אז נועם, אני פונה אליך. עבדאללה ג'נדר, אני פונה אליך. נברר שהכל בסדר, שעשיתם לייק לכל הדברים שביקשתי, וזהו. עבדאללה ג'נדר, אני יודע שאתה צופה ותיק ואתה בטוח עשית מנוי לערוץ, כי אתה מגיב כמעט מתחת לכל סרטון. טוב, נבדוק את כל מה שצריך, מה ביקשתי פה, כל התנאים רשמתי פה, תכף נפנה אליכם בפייסבוק, נראה שהכל בסדר ונמשיך. אז שנייה, אני עוצר את הסרטון. זהו חברים, עשיתי את כל הבדיקות ואני שמח לבשר לכם שנפלתי על הזוכים על הפעם הראשונה. באמת מזמן זה לא קרה לי, תמיד בהגרלות האחרונות פסלתי אנשים וזה היה ממש לא נעים, כי באמת פסלתי די הרבה אנשים. הפעם, על הפעם הראשונה, נפלתי על הזוכים, עשיתי את כל הבדיקות, את כל מה שצריך. באמת נועם ועבדאללה עמדו בכל התנאים, ואני רוצה להגיד להם מזל טוב חבר'ה, שאתם תקבלו את הרחפן הזה ישירות מחנות גירבסט. אני בהמשך הערב אקח ממכם את הכתובת, ואתם הולכים לקבל את זה תוך, לא יודע, דור ישראל תמיד התחילו לעבוד יפה. אני מאמין עד חודש, בוא נגזים קצת, בין 3-4 שבועות, אתם חודש, כן, בערך פלוס מינוס, אתם הולכים לקבל את הרחפן הזה. אני בעצמי מתרגש, אני לא מאמין שבאמת נפלתי על הזוכים על הפעם הראשונה. מדהים, אני ממש מבסוט, כי אני כבר תכננתי שאני הולך לצלם עוד פעם איזה סרטון של 20 דקות. אז כדי שזה לא יקרה, אני אסיק לחפור, אני רק אגיד לכם חברים, תודה רבה לכל האנשים, לכל המשתתפים שהשתתפו בהגרלה, שעשו לייקים, שעשו שיתוף לסרטון, עשו מנויים. באמת זה מאוד עוזר להתפתחות של הערוץ, וזה גורם לי לרצות לעשות עוד הגרלות כאלה, ותאמינו לי שאני אשתדל לעשות את ההגרלות האלה כמה שיותר. אני לא מכיר ערוץ בארץ שעושה כל כך הרבה הגרלות כמו שאני עושה, ואני באמת משתדל להביא לכם פרסים שווים ולא משהו בשקל או בשתיים. כן, מנסה לשמור על הרמה של הפרסים הגבוהים. הפעם אני הצלחתי לעשות ככה שיהיו שתי זוכים. אני תאמת מעדיף שיהיו שתי זוכים ולא זוכה אחד, כי ככה יש סיכוי יותר גבוה לזכות. וזהו חברים, תודה רבה לכם שוב פעם על ההשתתפות, על הצפייה, על התמיכה, תודה רבה לכם על הכל. לא לשכוח לשים לייק ולפרגן לזוכים שלנו, לעשות מנוי כאן או כאן. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של קונים בסין, אני מתכוון שאלות בקשר סתם לקניות באינטרנט, כן, לא בקשר להגרלה. עמוד הפייסבוק של קונים בסין. תודה רבה לכם חברים, שיהיה לנו המשך שבוע טוב, והיום בהמשך הערב יעלה גם ריכוז המבצעים. תודה רבה לכם, ביי ביי.